קרקעי מאוד מאוד רחב, אלא מבצע קרקעי מוגבל לטיפול במנהרות הקיימות. יש מה לעשות במבצע קרקעי מהסוג הזה, בכניסה וטיפול, מה בדיוק עושים? מאחר והמודיעין, מבלי להיכנס לפרטים המודיעין, לא, האכיפה כרגע בשטח הולכת ומשתפרת, אזי את הנקודות השונות שבהן אמורים לפחות להיכנס, יש ידיעות על קרים, על ערוצים של מנהרות. פעילות קרקעית שכזאת, מאחר שהמודיעין הוא מודיעין טוב, יכולה לטפל בחלק מהעניין. עכשיו, חשוב מאוד לראות, יש פה גם עניין של מיעוק, זאת אומרת, כוחות צעריים. להתרים פירי מנהרות בתוך הרצועה אינם עניין של נוגח. זה עדיין לא קרה, אלא זה מקרים מאוד מאוד בודדים. לאחד שמתקיים עם מהלך קרקעי כזה, שהוא ממוקד מודיעין, שמגיע בסוף...